שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחת מהפנטזיות הכי גדולות בעולם. וכשאני מדבר על אחת מהפנטזיות הכי גדולות בעולם, אני מדבר דווקא על הפנטזיה של אלה שיש להם הרבה כסף. זאת אומרת, לכל אחד יש את הפנטזיות שלו. בן אדם שיש לו קצת כסף, יש לו פנטזיה שיהיה לו יותר כסף. ובן אדם שיש לו יותר כסף, יש לו פנטזיה שיהיה לו עוד יותר כסף. יש אחד שיש לו פנטזיה שיהיה לו זוגיות, ואחד יש לו פנטזיה שיהיה לו ילדים, ואחד יש לו פנטזיה להתגרש, ואחד יש לו פנטזיה שילדים יעזבו את הבית. וכל אחד יש לו את הפנטזיה ואת השיגעונות שלו. אבל יש פנטזיה מאוד מיוחדת שיש אותה לאנשים עשירים. אנשים עשירים שיש להם הרבה כסף בפרט, לא סתם אנשים עשירים, יש הרבה אנשים שיש להם כסף. אני מדבר על אלה שהם אנשי עסקים, על אנשים שמצליחים בעסקים, על אנשים שמשקיעים, שמשקיעים בבורסה, אנשים שיש להם חברות, עסקים, ואנשים שיש להם הרבה עסקים, שהם חולשים על הרבה דברים. אני רוצה לדבר על הפנטזיה שלהם. הפנטזיה שלהם זאת הפנטזיה לישון בלילה בשקט. כפי שאמר מי שאמר, מתי שאמר, מרבה נכסים, מרבה דאגה. וכמובן שהפואנטה פה של הנכסים זה לאו דווקא הנכסים הפיזיים. זאת אומרת, כל אחד שיש לו נכסים, אוטומטית יש לו דאגה. לדוגמה, אם הילדים שלך אוהבים אותך, זה נקרא שיש לך עוד נכסים. יש לך עוד דברים שגורמים לך להרגיש טוב. ככל שתחושת הטוב שלך תלויה ביותר דברים, ככה ממילא יש לך יותר דאגות. זאת אומרת, בעצם באתי להגיד שמרבה נכסים זה לא דווקא על הכסף. זאת אומרת, שאף אחד לא יחשוב לעצמו שאם אין לו נכסים אז אין לו דאגות. מרבה נכסים פירושו מהי כמות הדברים בעולם שגורמים לך להרגיש טוב. ככל שיותר דברים גורמים לך להרגיש טוב, כאילו ככל שהטוב שלך תלוי ביותר דברים, בתנאי שהילד שלי יעשה ככה, בתנאי שאשתי תגיד לי ככה, בתנאי שבעלי יגיד לי ככה, בתנאי שאני אצליח וכו' וכו', ככה בעצם יש לאדם יותר דאגות. אבל הפעם אני רוצה לדבר דווקא על הנושא של לישון בלילה בשקט. והדבר היחיד שכסף לא יכול לקנות לך אותו, זאת אומרת, הדבר היחיד שכסף אמור לקנות לך אותו ולא יכול לקנות לך אותו, זה לישון בלילה בשקט. כי הפנטזיה, הסיבה למה כולם רוצים כסף וכסף וכסף, בגלל שהכסף יגרום להם לישון בלילה בשקט. ולמה יש לי כסף, יש לי את הביטוח שלי, שלי טוב, זהו, ישן בלילה בשקט. כשאני יש כסף בבנק, הכל טוב. אבל מה שמתברר כאן זה שאנשים שיש להם הרבה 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 כסף ושהם עובדים ועובדים ועובדים ועובדים, הדבר היחיד שאין להם אותו זה לישון בלילה בשקט. ואנשים בכדור הארץ שלנו, יכול להיות שגם במקומות אחרים, בכדור הארץ שלנו חיים כמו מטורפים. למה כמו מטורפים? כי כולם בטוחים שאם יהיה להם יותר כסף יהיה להם יותר שקט נפשי. ורוב האנשים שיש להם כסף מודים על האמת שאין קשר בין שקט נפשי לבין כסף. כי יש הרבה אנשים שיש להם הרבה מאוד כסף, לא הרבה אנשים, רוב האנשים יש להם כסף אבל אין להם שקט נפשי בלילה. למה? כי אם יש לך כסף אתה מפחד לאבד את הכסף, אתה מפחד שערך הכסף ירד, אתה מפחד שהסטטוס שלך ירד, אתה מפחד זה בעיות הכספיות, אתה מפחד שהבריאות שלך תיפגע, אתה מפחד שתקרה לך בעיה שהכסף לא יוכל לפתור אותה, כי כל לדוגמה בעיה בריאותית שהכסף לא יכול לפתור אותה, אתה מפחד שהילדים שלך ייפגעו, אתה מפחד שיחטפו לך את הילדים אולי יבקשו כופר, אתה מפחד שאשתך תבגוד בך, אתה מפחד שאולי אשתך לא אוהבת אותך, אוהבת אותך בשביל הכסף, אתה מפחד שאולי החברים שלך יתשו אותך, אתה מפחד שיהיה משבר כלכלי, ואתה מפחד ואתה מפחד ואתה מפחד ואתה מפחד, ואתה אומלל שחבל על הזמן. והלוגיקה כאן היא פשוטה. כל הרעיון של הכסף, כל הרעיון זה בעצם, יש כמובן את הרמת ההתנהלות של העסקי חליפים בין אחד לשני, אבל המודל העיקרי, החשיבה שעומדת מאחורי הכסף, זה בעצם הביטחון. הכסף נותן לך ביטחון. הביטוח, הכסף רוכש עבורך דברים, ככל שהיכולת שלך, יש לך יותר כסף, ככה כמות היכולות שלך יותר גדולה. אם היכולת שלך יותר גדולה, אתה אמור להרגיש יותר בטוח, כי יש לך יותר יכולות, יש לך יותר כסף, יש לך יותר יכולות. והעניין הוא שברגע שבן אדם נכנס לחשיבה הזאת, שבעצם הוא הולך להרוויח כסף כדי להיות יותר בטוח, כדי להרגיש יותר ביטחון, בסופו של דבר, הדבר הזה מתנפץ לו בפנים. למה זה מתנפץ לו בפנים? כי הכסף לא באמת יכול לבטח אותך. מלא, אם הכסף באמת יכול לפתור את כל הבעיות בעולם.
אז היא אומרת, אוקיי, הכסף פותר את כל הבעיות בעולם, אז יהיה לי יותר כסף, הוא יהיה לי איקס כסף, יפתור את כל הבעיות בעולם. אבל מה לעשות שיש בעיות שכסף לא יכול לפתור אותן? עכשיו, ברגע שבן אדם מתמקד בחשיבה שלו, שהוא עכשיו הולך להרוויח, להרוויח כדי שבעצם להרגיש יותר בטוח, מבחינה לישון בלילה יותר בשקט, הוא בעצם מאמלל את עצמו, והוא לא יודע גם מה שיקרה בסוף. מה שיקרה בסוף, זה מה שקורה בהתחלה. הוא פשוט לא יצליח לישון בלילה בשקט, כי הוא כל כך תלה. זה כמו בן אדם שמתנדב לשים לעצמו אזיקים על הידיים. הוא אומר, הוא מתנדב מרצונה חופשי להיכנס לתוך בית כלא. כי האושר של האדם, האושר באלף, לא אמור להיות תלוי באושר בעין. ואין שום קשר בין האושר לאושר. אין שום קשר, וכולם יודעים את זה. אבל כולם, חוכמולוגים גדולים, אומרים, כן, אבל אני מעדיף ככה ולא ככה. אבל אנשים לא קולטים דבר, אני מעדיף להיות מאושר ועשיר מאשר מאושר ועני. אבל אנשים לא קולטים דבר בסיסי. אם יהיה לך כסף או לא, זה עניין אחד. אבל זה לא קשור לעניין של האושר. העניין הוא חמור. ברגע שהאדם חושב בטעות, אפילו כחות השערה, כחות השערה, בטיפת מים אחת, בנקודה הכי קטנה. אם האדם בטעות אפילו, בטעות, חושב שיש קשר בין הכסף שלו שיש לו או שאין לו, בין החובות שלו שיש לו או שאין לו, לבין האושר שלו, זה בעצם האדם יורה לעצמו בראש. למה? הוא לוקח את האושר שלו ומחסל אותו. האושר והשקט הנפשי של האדם, מי שרוצה לישון בלילה בשקט כמו ילד קטן, צריך להיות ילד קטן. וילד קטן ישן בלילה בשקט לא בגלל שיש לו כסף בבנק. לילד קטן אין לו יכולות, אין לו ביטחון כלכלי, הוא אפילו לא יודע מה הוא יאכל בארוחה הבאה. הוא ילד קטן, הוא יודע מה הוא יאכל בארוחה הבאה, הוא לא יודע. הוא לא יודע שום דבר, אין לו מושג בשום דבר. הוא לא בטוח בשום דבר, אין לו קרן פנסיה. עוד פעם עכשיו, כמות היכולות שלו היא הכי מוגבלת, כמות השכל שלו הכי מוגבל, כמות המשאבים שלו הכי מוגבלת, והוא יושב על הלכים בשקט. למה? כי ילד קטן, יש עוד דבר שמוגבל אצלו במרכאות. מוגבל במרכאות. החשיבה שלו, אצל ילד קטן אין טוב ורע, הוא לא אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, יכול להיות שאין לו יכולות, יכול להיות שהוא טיפש, יכול להיות שהוא ילד קטן, יכול להיות שהוא צריך ללמוד ללכת, יכול להיות שהוא צריך ללמוד לדבר, יכול להיות הרבה דברים, אבל הוא לא מבדיל בין טוב לרע. וכאשר הוא לא מבדיל בין טוב לרע, או כאשר רמת ההבדלה שלו בין טוב לרע יורדת, ככה רמת השקט הנפשי שלו עולה. וזה דבר שאותו כסף לא יכול לקנות, כי הכסף, כי העושר המוחלט, שאין פה תרתי משמע, אין פה אפשרות להיות מאושר יותר רחב. זאת אומרת, אם יש לך את זה, אתה לא יכול להיות מאושר פחות ולא יכול להיות מאושר יותר. ואם אין לך את זה, אתה אף פעם לא תהיה מאושר בשלמות, ואתה תמיד תהיה יכול להיות מאושר יותר, ותמיד תהיה יכול להיות מאושר פחות, ותמיד גם תפחד לא להרגיש טוב. העושר, בסופו של דבר, הוא תלוי בתפיסת הטוב והרע, כפי שכבר הסברנו את זה. אם אתה מבין שהכל אחד, אם אתה מסתכל על החיים כמו ילד, זאת אומרת שטוב ורע זה אותו דבר, או זה שתי צורות שונות של אותו דבר, לא שהכל טוב ולא שהכל רע. הרעיון הוא שיהיה אחדות, שאל תעשה הבדלים גדולים, כי ילד קטן גם זה טוב לו וגם זה טוב, ויש לו הרבה פחות הבדלים בין אדם קטן לאדם בוגר. ילד קטן לא מפחד שההורים שלו ימותו, ההורה מפחד שהילדים שלו ימותו, אבל ילד קטן לא מפחד שאמא שלו תמות. תמות היא האמא אחרת, הילד עוד לא נכנס לו בכלל למחשבה, הוא בכלל לא מפחד מה הוא יאכל בארוחה הבא, הוא בכלל בקושי לפעמים יודע לזה, הוא לא יודע מי זה אבא שלו, מבחינתיים יגידו לו מישהו אחר זה אבא שלך, אוקיי זה אבא שלי, מה הוא יודע מי זה אבא שלו, מאיפה הוא יודע מי זה אבא שלו, אפילו את אבא שלו הוא לא מכיר, גם את אמא שלו, אם יגידו לו תקשיב עכשיו זאת אמא שלך, זאת אמא שלך בסדר, הוא יתרגל שם מישהו אחר זה אמא שלו. הרעיון הוא שילד קטן לא מפחד משום דבר בעולם, ומי שרוצה את השקט הנפשי האמיתי לישון בלילה כמו ילד קטן, בשלב הראשון הוא צריך להבין שאין קשר בין כסף לביטחון, לצאת מהדמיון שהכסף מביא ביטחון. כי עצם המחשבה של האדם שהכסף מביא ביטחון, עצם המחשבה הזאת, המחשבה עצמה, לא המרדף אחרי הכסף, רק המחשבה, הטעות המחשבתית שכסף מביא, שמביא אושר ושכסף מביא ביטחון נפשי, שקט נפשי, זה עצמו הבטחה לאדם שימשיך לסבול. כי ברגע שאתה אומר שהאושר שלך תלוי במשהו, בעצם פספסת את הפואנטה, כי האושר שלך לא אמור להיות תלוי בשום דבר. הביטחון, השקט הנפשי של האדם אמורים לבוא מכך שהוא יבין את המציאות ויראה שהכל אחד. כי ילד קטן אתה כבר לא יכול להיות, אתה צריך להשתגע. אבל או שתשתגע ותהיה כמו ילד קטן, או שתהיה חכם מאוד גדול ותבין, וגם זה לא עניין של חכם, זה עניין של אמיתי. מספיק תהיה אמיתי עם עצמך, אתה תראה שהכל אחד,
ושהכל טוב. ועל ידי שאדם מודה על האמת שאין שום קשר בין כסף לבין חרדות ודברים כאלה באושר, ולא משקר את עצמו, כי השקר זה העונש. אתה תשקר, אתה, זה העונש שלך, שאתה תחיה בחרדות. ועל ידי זה, שאדם אמיתי עם עצמו עד הסוף, הוא מגיע לשקט נפשי באמת, ושיהיה לכולם המשך שינה נעימה ומתוקה כמו תינוקות. תודה.